המטרה היא שהתלמיד, המטרה המרכזית היא שהוא ירכוש ידע ויבין אותו, ולא שידקלם אותו. תסגלו לעצמכם כמה אסטרטגיות הוראה שמתאימות לילדים האלה, אבל לכולם, כמו לבוא בבוקר למשל ולהגיד, או בתחילת השיעור, היום נלמד על, לתת אוריינטציה, מה יהיה. להגיד, בואו נפתח עכשיו את ספר ההיסטוריה, תקראו את הפסקה הראשונה בלבד. הפסקה הזאת מדברת על הסיבה המרכזית למלחמת העולם השנייה. הוא כבר יודע על מה מדובר, אבל גם לאחרים זה עוזר. זאת אומרת, תסגלו לעצמכם דרכי הוראה שהן טובות ככל דרך הוראה לכל אדם. אחרים מסתדרים גם בלעדם, תלמידים אחרים. אבל הוא לא יכול להסתדר אחרת. אף אחד לא יפסיד, כולם ירוויחו.